a prophet. I'm the resurrector. I'm the savior of the boxing world. Only last week, I murdered a rock, injured a stone, hospitalized a brick. I'm so mean, I make medicine sick. כשמוחמד עלי הלך לעולמו בסוף השבוע, אפשר להגיד שבמידה מסוימת תמה המאה ה-20. הרי מה היה המאה הקודמת אם לא קר פורה לאנשים עם שיגעון גדלות שאי אפשר לעצור? עלי פשוט עשה את זה באמצעות הספורט. עם שילוב נדיר של חזון, אומץ וקריזמה, הוא פרץ דרך בכזאת עוצמה שכבר לא נשאר לבאים אחריו שום דבר לפרוס. When I feel like myself today, without Muhammad Ali, I wouldn't be sitting up here talking in front of you guys. He was the first icon. He's the greatest of all time. And it has zero to do with his accomplishments inside the ring. I am the king of the world! Hold it, hold it, hold it. I'm pretty! Hold it, you're not that pretty. I'm a bad man! Wait. I shook up the world! להגיד שמוחמד עלי היה דמות חד פעמית יהיה האנדרסטייטמנט של המאה. עולם הספורט מעולם לא נתקל במישהו עם פה כל כך מושחז, הומור כל כך חד וביטחון עצמי מדבק כמו שלו. וכשכל זה מגיע מבחור שחור שמצפים ממנו לשתוק ולהגיד תודה, מדובר בלא פחות מנס. עולם הספורט בפרט והעולם בכללותו היה זקוק למישהו כמוהו שינפץ מוסכמות, שיהפוך סדרי עולם. Everything was white, Santa Claus was white. And everything bad was black. The little ugly duckling was a black duck, and the black cat was the bad luck. And if I threaten you, I'm gonna blackmail you. So mama wanted to call it white male. They lied too. I was always curious, and then this is when I knew something was wrong. My conscience won't let me go shoot my brother or some darker people or some poor hungry people in the mud. A big powerful America and shoot them for what? They never called me nigger. אפשר להגיד שאם עלי לא היה, היו מוכרחים להמציא אותו. אם מייקל ג'ורדן סרב להתבטא נגד רפובליקנים כי גם הם קונים נעליים, הרי שעלי העדיף ללכת לכלא ולאבד תואר עולמי באגרוף כי פיו וליבו היו שווים. בסוף השבוע, התקשורת העולמית השתגעה בגלל לכתו של ספורטאי שכלל לא היה רלוונטי ב-35 השנים האחרונות, כנראה שזה מה שמגדיר אלוף אמיתי על זמני. Ali was the example of how you use your platform and speak what you believe no matter what people are saying. העובדה שמדברים על עלי קודם כל כספורטאי גדול ומשפיע לא אמורה להקטין את גדולתו כמתאגרף. בכל פעם שהציב את גופו היה ענק על הזירה, הוא נתן את כל כולו. זה לא משנה אם זה היה סוני ליסטון שפרס לו את הדרך, או ג'ורג' פורמן, אותו לקח לקרב אפי באפריקה, שהוכרע בנוקאוט מסחר לטובתו. כל קרב של עלי גרם לך להחסיר פעימה ולא אפשר להוריד את העיניים מהזירה. בתוכה עלי חי ומת עשרות פעמים, אבל אף פעם לא כמו בקרב חייו. הפרילה אין מנילה, הקרב השלישי והאחרון מול ג'וב פרז'ר ב-1975, זה שנחשב לקרב האיגרוף האכזרי בכל הזמנים, שגרם לשני המתאגרפים להרגיש הכי קרוב למוות שאפשר. קרב שלמעשה היה שירת הברבור של האיגרוף כמקצוע לגיטימי. He moved around the ring, he had style and class, he was tall and good looking. Everything you'd want from a boxer, wrestler, football player. And to be honest with you, he belonged to the arts because he had poem, poetry, he had it all. בעצם הווייתו, עלי סימל את כל מה שספורטאי אמור לשאוף לו, להיות סמל ומופת לדורות הבאים אחריו. כשהדליק את הלפיד ב-1996 בידיים רועדות, זו לא הייתה רק סגירת מעגל מול הממסד הלבן, זה היה סימן הראשון לכך שבעזרת כוח הרצון הוא עזר לארצות הברית להפוך לפלורליסטית יותר, ליברלית יותר, שוויונית יותר. I hate to say, there would be no match. There would stand a chance with me. Because I'm the greatest of all time. אנשים מסוגו של מוחמד עלי כבר לא קיימים בנוף הספורטיבי, וזו בשורה עצובה במיוחד בעידן הסטרילי של ימינו. הספורטאי הגדול ביותר של המאה ה-20 הלך מאיתנו, ולנו רק נותר לקוות שהספורטאי של המאה ה-21 ישאיר אחריו מורשת משמעותית לא פחות.